מונע השבוע את כניסתו לישראל של מוחמד אל-מדני, הממונה על הרשות עם הקשר על החברה, על הקשר עם החברה הישראלית. אורלי נוי, שנמצאת באולפן בירושלים, הייתה אמורה להיפגש עם אל-מדני, כך שהתפנה למקום ביומן כדי להיפגש איתנו. שלום אורלי. שלום, אני רק רוצה לתקן אותך, כבר נפגשתי עם אל-מדני, אבל איתכם אני נפגשת בשמחה בכל מקרה. אז אם נפגשת איתו, ספרי לנו במה מדובר, מי האיש, על מה מדברים בפגישות האלה, ספרי לנו. קודם כל צריך אולי להבהיר שיחידת הקישור הזו בין אש"ף לבין החברה הישראלית שפועלת בארגון לשחרור פלסטין, אחראית בראש ובראשונה על הקשר עם האזרחים הערבים בישראל. זה המנדט המרכזי, מתוך תפיסה הגיונית כמובן, שהעם הפלסטיני מפוזר בשטחי 48, בשטחי 67, בעזה ובפזורה. ומכאן זה, אולי החשש של משרד הביטחון, דווקא בגלל שזהו הטיקט. כן, אבל אני לא חושבת שהכניסה או מניעת הכניסה של אל-מדני לישראל באמת תגדע את הקשר האורגני הזה בין האזרחים הפלסטינים בישראל לבין העם הפלסטיני באשר הוא. אבל ספציפית יותר לגבי הפגישות שלנו עם אל-מדני, זה נבע מתוך הבנה של גם הרשות הפלסטינית, גם אש"ף, גם היחידה הזו, שבהיעדר רצון מפורש וברור של הממשלות הישראליות בעשורים האחרונים באמת לקדם שיח קונסטרוקטיבי עם הרשויות הפלסטיניות, הם מחפשים ערוצים ישירים לקהילות מסוימות בתוך החברה הישראלית, הקהילה המזרחית. אחת מהן... יפה. אז הקהילה המזרחית, כתבת על המפגש הקודם עם אל-מדני, ציטטת אותו, אומר, ניסינו לעשות שלום עם האשכנזים ונכשלנו, עכשיו ננסה עם המזרחים. כן, אני חושבת, תראה, זה קצת, אתה יודע, זה גם מעמיד, אני חושבת, את ההחלטה של ליברמן באור קצת מגוחך, מפני ש... למרבה הצער, אני אומרת את זה באמת בצער רב, אש"ף ואל-מדני והלשכה שלו גילו במרכאות את השיח המזרחי באיחור אופנתי של רק כ-20 שנה נניח, והם פתאום הבינו שמתרחש משהו בשיח הישראלי ושיש איזה דיבור מזרחי חדש שעולה לבמה, אבל באופן ראוי להערכה זה עניין אותם, והם כן ביקשו להיפגש ולשמוע מה זה ועל מה עומד השיח הזה, בעיקר היוזמה של המזרחית המשותפת, שזה פעילים ופעילות מזרחים שיצאו בתמיכה מפורשת ברשימה המשותפת. שוב, גם כאן צריך להבהיר, היוזמה הזו מבוססת על עקרונות אזרחיים, והכתובת הראשונה שלנו הם האזרחים הפלסטינים בתוך ישראל. הקשר עם אש"ף... אני מציע, בוא נראה את אל-מדני מגיב לליברמן, ואחרי זה נמשיך. دليل على انه يعني السلام يتناقض مع عقل التطرف الذي يقوده ليبرمان والذي اتى به السيد نتنياهو ليعزز الى حكومته ليعزز مفهوم التطرف في هذه الحكومه يقولون باننا يعني نسعى لتشكيل حزب نحن لا هذا غير صحيح نحن لا نسعى ولا نتدخل في الشؤون الاسرائيليه وإنما نحن نتحدث عن السلام كمفهوم كثقافة بين الشعوب ובכל זאת, אני שוב אומר, משרד הביטחון טוען, זאת התערבות בענייני הפוליטיים הפנימיים של ישראל. פגישה שלו איתך או ראובן אברג'יל מוותיקי הפנתרים. נכון, באמת ראובן ואני היינו בפגישה הזו ביחד. תראה, אין דבר שהפחיד את הממסד הישראלי מאז ומעולם, אגב, יותר מאשר הידברות ישירה של בין מזרחים ופלסטינים. אנחנו רואים את זה לכל אורך השנים. למה הם מזהים שם איזה פוטנציאל שאנחנו לא מזהים? בוודאי, והפוטנציאל קיים. הבסיס והאינטרסים המשותפים וההיסטוריה המשותפת והזיקות התרבותיות והאינטרסים הפוליטיים המשותפים בין מזרחים לפלסטינים הם כאלה שבאופן מדויק מאוד צריכים להוות איום על הממסד של ליברמן מייסד. אבל, אגב, אני רק רוצה להזכיר, זה מעניין מאוד, אני בטוחה שהשר ליברמן מעודכן היטב ויודע שהלשכה של אל-מדני ואל-מדני עצמו קיימו לא מעט מפגשים גם עם דוברי רוסית בישראל. זאת עוד אוכלוסייה שמאוד מעניינת אותם. מטעמיו של ליברמן
כנראה הוא בחר שאת זה להשמיט מההודעה שלו לתקשורת. מעניין מאוד. מעניין גם השיח הזה, השיח הערבי-יהודי, יהודי-ערבי, הזהות הזאת, שאתה מוקצה עד לפני 3-4 שנים, זה הולך ותופס איזה תאוצה או נדמה לי? זה תופס תאוצה, אגב, הקשר הוא לא חדש, הוא תמיד היה. כלומר, המנהיגים של הפנתרים השחורים, ואנחנו מדברים על ראשית שנות ה-70, היו בין הישראלים הראשונים, היהודים, שיצאו להיפגש עם מנהיגי אש"ף. עכשיו כבר דובר ביתר נוקט בשיח הזה, זה מעניין. כן, זאת באמת תפנית שלא ציפינו לה. אני חושבת שהשיח הזה באמת מקבל איזושהי תאוצה, מפני שעל רקע החידלון המוחלט והייאוש המוחלט והכאוס והסחי שבתוכו המציאות הישראלית מתבוססת כבר הרבה מאוד שנים, זאת, היא מסמנת אפשרות אחרת רדיקלית במהותה, שבוודאי מאיימת על הסדר הקיים, ולכן גם התגובה של ליברמן מאוד משקפת את האיום הזה. תודה לך, אורלי. תודה רבה.